שלום, שלום, שלום האחים. שלום האחים מהוועד הצלה של ארץ ישראל במירון. אני רואה על יוטיוב איך אתם בוכים, הכל הצורות, איך אני לא יכול לישון לראות את הצורות שלהם. אבל שמעתי שאתם מזמנים ביחד רחם של יעקב שווקי. והזכירו אותי שלא פעם אחרונה, פעם אחרון של האחרונה שמנגנתי, יש לי לא הרבה זה הזמנות לזמר ונגן אצל שמחות פה באמריקה, וכך אני גר כבר שנה וחצי בערך בחדר הזאת הקטן במשרד. רציתי לבוא ולעשות עלייה לגור בארץ בית שמש, אבל זה השם לא יעזור לי, המסעדים לא יעזור לי, ועכשיו אני מנגן בשבילכם את דרכים כמו ששר מנגנתי ושר אני משאיר בחדר מסורת אורות קודם פורים, שלוש יום קודם פורים, והם אוהב אותי כל כך על המצב שמנגנתי ונשארתי. אבל מה אני אומר? הצעה זה קשה מאוד במירון, ומה שאני שמעתי ואני מראיתי שזה היה משהו קשה מאוד, ואיך אני יכול לראות את הצורת שלכם? אני ביחד בצער כל החיים, וכמו שאני שומע צרות עוד בקלייסו, אני סובל אותם, ואני גם בצרות. כל החיים שלי היה צרות, וככה היה סוף החיים של אבא שלי שהם עשו צרות. אני יעקב סומר, רבי יעקב סומר, רבי יוסף, למדתי ש"ס, אני פעם שנייה על ש"ס, ולמדתי את הספר הזויה. אז זה מוסר הזויה, כבר שמונה פעמים, זה כבר תשע פעמים שאני נגמר את הספר הזה, ספר הספר הזה, אני לומד כמעט כל החיים, וכשאני שומע את הצורות שלהם, אני סובל אותם. בגלל כל החיים שלי בצורות, כל החיים של אבא שלי בצורות. אני ברוך השם בנך הבן מהבר שם טוב, ואני רוצה לישון, אבל אני הסתכלתי ביוטיוב ואני רואה שיש אנשים מהחברה הצלה במירון שהם סובלים כל כך הטראומה ממה שהיה. איך אני יכול לישון? אני צריך לזמן לכם דרכים של יעקב שווקי, ואולי אתם רואים שאני מנגן כל כך הכי טוב, אין לי אפילו כל כך הרבה הזמנות לשמחות, יש לי הרבה רדיפות של המשפחה שלי, מה שהם אומרו לשון הרע מוצא שם רע על המשפחה שלי פה בליכוד בכל מקומות העולם שהם עושים רדיפות אחרי, ואני סובל את הצורות של כל כלי ישראל. ומתי שאני לא רואה אותם שם במירון, ראש המצב הקבר לשם שם שמן, אני חושב שאני היה שתי פעמים בקבר של רב שמעון, אבל למדתי את הזויה כבר שלא יותר משמונה פעמים. ו...
ובותיי, שזה קורה במירון, הדלקתי נר בשביל הנשמות של שלום רחוי, ולמדתי, הבאתי את הזוהי הקודש עם רב שמעון, אני סור לא אותו, אני בותיי שאני לא מתן את הזוהי, אני כאילו אני לא מדהים רב שמעון, כבר שכתוב, מתי שאומרים, דברים, דברי תוירו, ממישהו, הספוסה, מדברים את המילים בקבע שלו. אז מתי שאני לומד את הזוהר, כאילו אני לומד עם רב שמעון בחיי. אני משאיר עכשיו בשבילכם את הדרכים של שווי הקושווקי, ואולי אם אתם רואים את השיר הזה על יוטיוב, אז רואית אתם של יורד את הסילות של הצער שלם, שלכם. הכניסה אישה השלוש עוגנים. עכשיו חלטתי משבועיים שאני משאיר ונגן על שלוש עוגנים. ונגנתי בארץ, בית שמש בבד, ובישלהם גם. נגנתי מתי שהייתי, כשגרתי בשמש, נגנתי. שתי נסי שמחות. אם לא רק שלוש היה אנשים שהם יכולים לשלם, לשלם, ברוך השם. אבל עכשיו אני משאיר לכם קצת מהאקספיריאנס שלי. ובעזרת השם שיהיה גאולה מאוד מאוד עוד מעט, ויהיה השם של יעקב בן יוסף, זה השם של משיח בן יוסף. והיא התחיל את המשם של משיח בן יוסף כבר, התחיל את המשם של דוד עוד 20 שנה, התחיל את המשם של ישראל יעקב בן דוד עוד 20 שנה. אבל זה צריך להיות, ומתי אנו רואים לזה, הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה, אז זה יהיה.
אז עכשיו אני מזמה קצת מיוזיקה, זה מגעיש את הלב. אולי אתם סובלים קצת, אבל כולם וכל העולם סובלים בצער עכשיו. זה זמן קשה לכל העולם, זמן קשה מאוד לכל העולם. אז צריך להתפלל וללמוד ולעשות מצוות כדי שאני זוכר לביא גוד צלק ומיד ומינו ולמאמין.